בזכות הרוח של כולנו ביחד אנחנו ננצח, ושתצא תפילה מכאן שהאור ינצח את החושך, ושתצא תפילה מכאן שכל החטופים יחזרו לביתם בשלום. כל מי שהגיע לכאן, הגעתו חשובה לנו. הטרור לא מבחין בין דם לדם, ואנחנו צריכים אתכם, אנשי הדת, החכמים, הרבנים, הכמרים, אנשי הדת הדרוזים, המוסלמים, כדי שנצא במסר חד וברור לכל העולם מכאן, מהמקום הזה, ולהגיד שהטרור לא מבחין בין דם לדם, אזרחים ישראלים, יהודים וגם בדואים נרצחו על לא עוול בכפם. משטרת ישראל לצד יתר כוחות הביטחון, היחידות המיוחדות, חירפו את נפשם והיוו מגן אנושי כדי שנשמור את חיי אזרחי מדינת ישראל כולם, ללא הבדל דת, גזע ומין. ומכאן חשוב שתצא האמירה שלכם שזה מנוגד לאנושיות כולה. זה נוגד את דת האסלאם, זה נוגד את היהדות, את הנצרות, בטח גם כל דת, הדת הדרוזית וכל דת בעולם.